אתם עובדים 10 שעות כל יום, חוזרים הביתה עייפים, ובמקום ליהנות רגע, לשבת, ליהנות מהבית שאתם חיים בו ועבדתם בשבילו כל כך קשה, מה אתם עושים? יושבים ומחשבים את ההלוואות שלכם. איך נשלם אותם? ובינינו, זה לא היה אמור להיות ככה. הבית היה אמור להיות המקור שנותן לכם כוח, ולא שגוזל מכם את כל הכוח. והכי מטורף בכל הסיפור, שהפתרון ממש מתחת לאף לכם. ממש בין 4 קירות שאתם חיים בו. הבית הוא הפתרון לכל הבעיות הכלכליות שלכם. עכשיו, אני לא מדבר על למכור אותו. בסך הכל, אני מדבר על לאחד את ההלוואות שלכם בזכות הנכס שלכם. לקחת את המינוס, לקחת את ההלוואה מפה ואת ההלוואה משם, ואפילו את ההלוואת מימון לרכב, ולעשות אותה כהלוואה אחת, יציבה, עם החזר חודשי שפוי, שאתם שולטים כמה הוא יהיה. אנחנו בקרקע מתמחים בלקחת משפחות שמרגישות שהן עובדות בשביל הבנקים ולא בשביל עצמם, ולהעניק להם את הזכות לחיות ברווחה כלכלית. אז הגיע הזמן שתחזרו לחיות בנחת, שתחזרו לחיות בכיף בבית שאתם עובדים כל כך קשה בשבילו. תשאירו לנו פרטים, אנחנו נפתור את הבעיה.